זין. ידעתי שזה תהיה אתה. תהרוג אותי? יותר טוב שתהרוג אותי. אני המשרת שלך. אני פועל לפי הקוד. תמיד נתת לך את הכבוד. בגלל זה אתה מחזיק אקדח גדול מזוין לראש שלי. סלח לי, אני לא מתכוון לנהוג בחוסר. איך מצאת אותי פה? קראת לי לפגישה. כן. אני אראה שהכל הולך להשתנות סוג במצא הזה. כן. כשעשית את הבחור הזה באותו לילה, הייתה שם בחורה? לא התבקשתי לחסל שום בחורה. כן, אני יודע, זה פשוט... הדברים נעשו מאוד מסובכים עכשיו. הם רוצים לחסל אותך. ואם לא ימצאו אותך, אז הם יחסלו אותי. בכל מקרה נראה לי שהם יחסלו גם אותי. הם? כל המשפחה המזוינת מחפשת אותך. וסגן? גם הוא? ברור, הוא מנהל את כל ה... איך אתה יודע כל כך הרבה על הארגון שלנו? מי הייתה הבחורה? היא... תשכח ממנה. תשכח מכל זה. אני באתי להזהיר אותך. הם רוצים לחסל אותך. כנראה גם אותי. עדיף אותי משהו. ברגע זה אני חייב להסכים איתך. היי, מצטער על האיחור. מצטער גם על זה. אלוהים, אתה ראית בגיס של הסגן. היי, לא אקדח. הוא עמד לראות בך. לך תבדוק אם הוא מת. הוא לא יזדקן יותר. תסובב אותו. עכשיו אתה חייב לראות בי. אין שום דרך שאני אוכל להסביר להם את זה. הסגן המזדיין. טוב, תירה בי. קדימה, תהרוג אותי! אני לא יכול. אני משרת שלך. אם אתה המשרת שלי, או איך שלא תקרא לזה, אתה תעשה מה שאני אומר לך, ואתה תירה בי! למה עשית את זה? כי אמרת לי, אני לא מתכוון לנהוג בחוסר כבוד. עכשיו יש לך תירוץ, תגיד להם שתקפתי את שניכם. כדאי שתיזהר, אתה שומע? כמו שאמרת, נראה שהכל משתנה סביבנו. שום דבר כבר לא נראה הגיוני יותר.